אלא אומרים, אמין, העץ הזה, גם אצל אדם הראשון, רבותיי, יש לך הכל. הכל יש. רבותיי, תראו לעצמכם כמה עצים, כמה אילנות היו בגן עדן. מיליונים. סוגים מסוגים שונים. גן עדן, כשמו כן הוא. סוגים מסוגים ומינים ממינים. אם הבורא יתברך לא אומר לאדם הראשון שאסור לאכול מעץ הדעת, יכול להיות שאפילו לא יפוגש אותו. מרוב הכמויות שיש. איך שאמרו לך, לא? מים גנובים ימתקו ולחם סתרים מנעם. זה אסור, זה נהיה הכי טעים. נהיה פה איזה מצב של וואו. רבותיי, אנחנו, יש לנו קטע כזה של לראות את מה שאין לנו. לא לראות את מה שיש ולשמוח. לשמוח במה שיש ולהכיר במה שיש. כמו אשתו של רבי עקיבא, שאבא שלה מיליארדר, רבותיי, תחשבו על זה, לא מיליונר, מיליארדר. שלושה עשירים גדולים היו בירושלים שיחזיקו את ירושלים במצור שהם בן ציצית הקסת, כלבא שבוע ונקדימון בן גוריון. כל אחד מהם יכול להחזיק את ירושלים כולה. רבותיי, אתם יודעים מה זה? והיא, אבא שלה מדיר אותה מהנכסים ומעיף אותה מהבית. כשהיא ישנה עם רבי עקיבא באותה בקתה דלה שהם ככה, איזה אסם, הם הלכו לגור בו. אחת שמלומדת לגור בבית מפואר, במשרתים, ופתאום הם יושנים באסם על קש, אין תנאים, אין כלום, קור חום ביום, קור בלילה, דליפות של גשם, מה לא? הרגשה נוראה. אבל אשתו של רבי עקיבא מוכנה להשקיע את כל העולם שלה, בשביל שבעלה יהיה גדול דור, ידעה מהו, ידעה מה טמון באיש הזה. וכתוב שרבי עקיבא היה מנקה לה את התבן מהשערות שלה. תבן נדבק לה בשערות. עד שיום אחד אומר המדרש, אומרים חז"ל, שבא בן אדם ודופק בדלת באמצע הלילה. הלו, תעשו טובה, תפתחו. הלו, יש כאן מישהו? מה קרה? פותחים את הדלת. סלח לי, אדוני. כן, מה אתה צריך? אתה יכול לעשות לי טובה? ודאי, במידת האפשר, מה אני יכול לעזור? אני עני מרוד, מה אני יכול לתת לך? תעשה לי טובה. אשתי צריכה ללדת ואין לנו קש, אפשר קצת קש בשביל התינוק? פתח, רבי עקיבא הולך ומביא לו קש ונותן לו ביד. האיש לוקח ויוצא, ורבי עקיבא ניגש לאשתו ואומר לה, רחל, אנחנו עשירים! מה, אתה השתגעת? מה עשירים? אנחנו עשירים, יש לנו קש, תראי את זה, אפילו קש אין לו. נתתי לו קש. איזה נחמה. מדהים, אה? תראו איזה יופי, בחזן אומרים שזה היה אליהו הנביא שבא לתת להם לראות שלכם יש קש. יש כאלה שגם קש אין להם. רבותיי, חכם ראשי תיבות, חצי כוס מלאה. מי שיודע לסתכל על מה שיש ולא על מה שאין, מאושר.